נולדנו עם המדינה, הילדות של 48, בתקופת הצנע גדלנו. במסגרת הגמלאי יד השלישית שהתקיימה בחיפה, נערכה תצוגת אופנה, כאשר הדוגמניות המתנדבות נבחרו מבין נשות חיפה. כמו מדינתנו הקטנטונת, חיינו עצופים מאבקים, תקוות ופרשות דרכים בצומת, וכל אחת ממש לפול חיים. ממינה מנדלמן, אתמול דגמנו ביחד במסגרת חוויה של דור לדור, פרגון של דור לדור, כל ההתפתחות של הורה מול ילד והיחס החברי. אני חושבת שזה מקסים וזה נהדר. אמא שלי מאוד ביקשה שאני אגיע ועשיתי זאת למענה ואפילו נהניתי מאוד מאוד. לא מצטערת, אף לא לרגע. תמיד מרוצים מאיך שאני מתלבשת, אומרים שיש לי טעם פה. עוזרות לילדים, לנכדים. כי אישה שהיא מעט מלאה, וראינו על המסלול אתמול, וגם היום יראו, היא נראית גם נפלא, אפילו יוצא מן הכלל. הבת שלי גם דגמנה איתי, זה היה גימיק יפה. אני מרוצה מאוד מהעבודה. עובדת כבר 18 שנים בבנק, כמנהלת מחלקה. בקשר לגמלאי יד, אני חושבת שזה מפעל יוצא מן הכלל, יפה וחשוב. הוא מאגד בתוכו את כל הגמלאים, מאפשר להם גם לבוא וגם להנות וגם להעניק לכל אלה שיש להם יכולות. ואני יכולה רק לברך על זה, חבל שזה רק פעם בשנה, שלושה ימים. קודם כל, אני חושבת שזה מופע מאוד חווייתי. אני חושבת שזה עושה גם טוב לגמלאיות, שמרגישות שגם להם יש כל מיני פעילויות שקצת עושות להם כיף. זה נחמד לבוא לפה. סך הכל אנחנו מאוד נהנות ופוגשות פה חברות מאוד נחמדות ומאוד מעניינות, מפתחים את הקשרים החברתיים, והעיקר יש מה לעשות בחיפה. אני מורה לגיאוגרפיה ולבריאות בית ספר אחוזה בחיפה. הבית ספר הזה בית ספר מאוד טוב. כיום אנחנו סבתות צעירות, עוזרות לילדים לנכדים, חלקנו כבר פרש לגמלאות, חלקנו מתנדבות בארגונים. מיכל ניסה אנו משוחרות, דוגלות אף בשוויון הזדמנויות. אני רוצה לשמוע את לחיאות הכפיים שלכם. ציפי פוסר.